לתוך הרחבה. אמרתי, נהנה, צ'יפים כדורגל יותר רגוע ויפה מאשר לחפש עכשיו לכבוש את שם. השני ל-2-0. בינתיים קריית שמונה היא זו שפותחת טוב יותר את המשחק הזה. והנה הכדור הולך שמאלה, לעברו של הרבה מאוד מאבקים במרכז השדה. סגירה שמה של מספר 14, גרי צ'אקו. ביקש עבוד מקוסאי שיחתוך אלכסונית יותר לעומק, כדי שיוכל לתת לו את הכדורים פנימה ולא כל כך רחוק. הנה עבוד, הנה גרי, כדור טוב עכשיו, זה יכול להיות מעניין עבור קריית אתא. 3 מסירות, וקריית שמונה, אתה רואה עוד פעם, אתה רואה את היתרון המספרי שלה במרכז השדה, אבל אולי עכשיו, קריית אתא בהתקפה הראשונה המסודרת. עוד ניסיון לעבוד. גרי מקבל את הכדור. בישאו. יש שם פציעה. כן, לדעתי זה גרי. גרי, כן. גרי צ'אקו שם על הדשא, מניף את ידו. כן, אבל אף אחד לא רואה את זה, אז השופט צריך לעצור. החזיק שם את אזור הקרסול. בוא נקווה עבורו שהוא בסדר. ננעל לו הקרסול, הרגל, הכף רגל ננעלה לו מתחת לשחקן. במשקל של הגוף הוא טיפה סובב את הקרסול. ולרוץ. כדור הולך ל... פנדלים זה מזל. כשאתה מגיע לפנדלים זה כבר... אתה ואלילת המזל. מזכיר כמעט אבסולוטית של קריית שמונה, אין ספור מצבים, כולל פנדל מוחמץ ממש בשניות האחרונות של המחצית הראשונה. כמו שאמרנו, רק 2-1 לקריית שמונה. גבוהה כשהקבוצות הן בליגת העל. בוא נראה את קריית אתא, היא מצליחה להתאושש מהפיגור הזה של שני השערים. נראית, לא תמצא את עצמה בליגה א' בעונה הבאה, נכון לעכשיו זה בדרך לשם. נראה ככה, נראה ככה. יש פה... אין עבירה. מתחלפים מהצד של אבי כהן. כן, 3 שחקנים שמתחלפים, מתחממים על הקו. אתה מחלצת את הכדור ומנסה לצאת מהר קדימה, אבל לא נפגמת, והשחקנים דווקא שנכנסים מצליחים לשמור את הקבוצה הזאת באותה יכולת. אתה אומר, איך קבוצה כזאת נמצאת בתחתית ליגת העל? תגיד השחקנים שלך שיוציאו כדור! תגיד השחקנים שלך שיוציאו כדור! הכדור אצלך כבר שעה! הכדור אצלך שעה ברגע! תגיד, תוציא כדור! גרי מנסה לשלוח כדור ארוך לעברו של... עשר דקות האחרונות, אף אחד כבר לא ייקח את הכרטיס מקריית שמונה לגמר הגביע. קריית אתא תמשיך לחזור לליגת המשנה לנוער. היא מנסה בכוחות האחרונים שנשארו לה עוד לחזור למשחק. מוחמד אלבוזי על הדשא. סובב את הברך לדעתי. הנה הניסיון הזה. אין אדם! טוב אדם!